הלו? היי אמא, יש לך שנייה? יואב אמא, זה דחוף? אני בדיוק בתור בסופר בקופה. משהו קטן. כאילו, חשבתי על זה, אולי בכל מה שקשור לוועדת חקירה ממלכתית ביבי צודק, כאילו, אולי באמת סתם יקבעו ככה מראש מי אשם יואב אממי, סטופ, אני עוצרת אותך רגע, בסדר? תן לי להפתיע אותך. אני מסכימה איתך. אין שום סיבה שוועדת חקירה ממלכתית תבדוק אם ביבי אשם או לא. אתה יודע למה? כי הוא כבר אשם. לא צריך בשביל זה שום ועדה. ועדות חקירה זה לא בשביל למצוא מי אשם, זה בשביל ללמוד מטעויות כדי שלא נקבל עוד 7 באוקטובר, אוקיי? עכשיו אם אתה שואל אותי, לאסון הכי גדול שקרה בתולדות מדינת ישראל, כן, צריך ועדת חקירה ממלכתית. אבל זה בכלל לא קשור לביבי, זה כדי להתקדם קדימה. ביבי אשם, לא כי יגידו את זה באיזושהי ועדה, הוא אשם כי הוא ראש ממשלה כבר 15 שנה. הוא היה ראש ממשלה ב7 באוקטובר, ובשנתיים אחרי זה של המלחמה, 2,000 אנשים מתו במשמרת שלו. זו אחריות שלו, לא משנה שום ועדה ושום כלום. אוקיי, אז מה בעצם את רוצה ממנו? אני רוצה שהוא יעשה את המינימום, שזה לקחת אחריות ולהתפטר. לא אמרתי שהוא צריך לפרוש מהפוליטיקה, אבל כשלת, קח אחריות ותחזיר את המנדט לעם. תראה, אם רוצים אותך בחזרה. ויואבי, מגיע תור שלי בקופה, אני אחזור אליך אחר כך, בסדר? כן אמא, תודה, סליחה על ההפרעה. הכל בסדר, מאמי, נדבר, ביי. ביי.